טוב חברים שלי, אז היום הבאתי לכם אחד הרכבים הכי מעניינים פה בארץ. הבאתי לכם מרצדס GTR פרו, אחת מתוך אחת בארץ, מתוך 700 בעולם חברים. תראו איזה רכב יפהפה, כל הרכב, קרבונים, רכב ממש יפה, אבל זה לא האישו. אני רוצה להראות לכם היום ג'אנטים, הבאתי במיוחד עבורכם. בוא איתי, בוא. יותר מיוחד מזה? יותר מיוחד מזה, בוא. נראה לכם ככה על קצה המזלג, אינקי, איך שאתם רואים, TMS, נראה לכם גם על קצה המזלג חברים, על קצה המזלג, אין לנו את כל היום. 5112 אינקי חברים, מי אמר שיפנים לא יודעים לייצר לגרמניות? אינקי, אחד הג'אנטים היפהפיים חברים שלי. וגם קל משקל? קל משקל, הבאנו גם ב-520 לכל הגרמניות, 19 שתי רוכבים. חברים, אינקי העולמית, לא רק ליפניות אלא גם לגרמניות. תהיו במעקב. מעולה.